השבוע יהודית תירוש התובעת בתיק 4000 אמרה דבר מאוד שערורייתי, מדהים בעיניי. אני ישבתי באולם הדיונים ונדהמתי ממה שהיא אמרה. היא אמרה דבר כזה, יש לי עדי תביעה מסוימים שאני לא מאמינה להם, ולכן אני דוחה את עדותם. זה לא מאוזן, היא אומרת. בוקר טוב לעורכת הדין טלי גוטליב. שמה, מה היא אמרה? שיאשימו את המאשימה גם על החוקרים. וואו. אני אשים ככה, אחד... תנחומי לפרקליטות שאתה אלי ציפור יושב באולם ורואה להם ומשמיע את האמת באופן שוטף, וכך אני שמעתי בזמן אמת ולא פחות מהתחלחלתי, ואני אסביר לכם למה מדבריה של תירוש. כשמוגש כתב אישום בישראל, בתחתית כתב אישום יש רשימת עדי תביעה. עדי התביעה זה אנשים שנחקרו בתיק, והתביעה חושבת שהם מועילים למה שנקרא לביסוס מה שכתוב בכתב האישום, בין אם זה עובדות, בין אם זה דברים טכניים. וכתב אישום מוגש, וב מה שנקרא 333 עדי תביעה, לא פחות ולא יותר. ההגנה, כבר במשך הדיונים, רוצה לדעת מה תוכנית ניהול המשפט. כי מי שקובע את סדר הבאת העדים, זה התביעה. אבל הפרקטיקה מלמדת שהעדים מובאים על פי סדר חשיבותם. ונזכיר את אילן ישועה כעד מרכזי, עליו דיברה ליד בן ארי בדברי הפתיחה. אחר כך היא המציאה תירוצים שיש לה עדים יותר טובים, ועד אחרי עד הולך, עומד בדוכן העדים וממוסס את תיק התביעה. אבל מה שעשה השבוע הטובה, זה לא פחות משערוריה אתית וחוסר הגינות ויושר ממדרגה ראשונה. כשההגנה ביקשה לדעת מה סדר הבאת העדים, אומרת התובעת אחרי שהיא ממציאה תירוצים שונים, אומרת, יש עדים שאני לא מאמינה להם. אמרתי, גברת תובעת, אם יש עד שאת לא מאמינה לו, יש שתי משמעויות לדבר הזה. אחד, ישבת איתו, רעננת את עדותו, ולא סיפרת את זה להגנה. את מסתירה את לכת העובדה שיש עדים שרשומים בכתב האישום, שאת עצמך לא סומכת עליהם. זה דבר אחד. דבר שני, המשמעות היא שהיא לא מבטרת ולא מבטלת את העדים מכתב האישום. המשמעות היא שלהגנה אסור לדבר עם אף אחד שמנוי בכתב האישום על דברים שכרוכים או קשורים לחומרי הראיות. זאת אומרת שהתובעת מחזיקה אצלה ביד שני סודות. האחד, את העדים שעליהם היא לא סומכת ולהם היא לא מאמינה, ובית, היא מחזיקה אצלה את הזכות לדבר איתם ולוודא על איזה מידע כל כך מפריע לפרקליטות, מונעת איזה מהגנה על דרך אי הביטול שלהם מכתב האישום. ואני אזכיר לכם שעמית חדד אמר באחת הישיבות לתובע, תגיד לי כבר, מה קורה עם פאקר? אתה הולך להביא אותו, אתה לא הולך להביא אותו, הרי זה עד שרשום בכתב האישום כעת תביעה, והוא עד הגנה בכלל, וההגנה לא יכולה לדבר איתו, ואת כל המידע מביאים בדרך לא דרך. התובע אמר, אני יודע לך, אני יודע לך, אני יודע לך. הם מחזיקים אצלם את המידע קרוב ללב, ולא מאפשרים להגיע באמת לחקר האמת, כי חקר האמת לא מעניין אותם. עניינה אותם המטרה, וכשאני דיברתי איתכם ומפרשנת את זה לאורך זמן על רדיפה פוליטית, זו הדוגמה הקלאסית. ואני אגיד לכם עוד משהו. כשתובעת אומרת שהיא לא מאמינה לעד, הרי היא לא בוחנת כליות בלב. המשמעות האמיתית של זה, שהיא שמעה מהעד דברים שחותרים תחת התזה של כתב האישום. נכון. זאת המשמעות. וזה בדיוק חמשת העדים שהיא דיברה עליהם. דרך אגב, היא ניסתה, את יודעת, להחתים אותם, כאילו הם נחקרו באזהרה, לכן הם לא אמינים. זה אותי... מה שמדהים, אני שלא... שלושתם, החמישה האלה, טלי, יצאו נקיים, לא הוגש נגדם כתב אישום בכלל. זה לא רק הם, יש הרבה מאוד אנשים שחקרו אותם באזהרה, רק כי זה משמש תחבולת חקירה מקוממת ומכוערת. העובדה שאדם נחקר באזהרה, את נסביר למאזינים, זה שהוא מוזהר כחשוד, לוקחים לו תביעות אצבע, מצלמים אותו, פותחים לו תיק פלילי. הלא, אבל וחפו, לא פעם ולא פעמיים, כי זו תחבולה, זה ליצור עליו אמצעי פסול של לחץ, זה דבר מזעזע. אבל כאן תבינו מה שיהודית תירוש אומרת לכם. אני לא מאמינה להם, הם עדיין רשומים בכתב האישום, ההגנה לא יכולה לדבר איתם. ומה זה לא מאמינה להם? לא מאמינה להם זה, הם לא מחזקים לי את התיק, הם מחלישים לי את התיק, הם מחזקים את ההגנה. אז תובעת עם ידיים נקיות, מה עושה כשיש לה עד לא אמין? מוחקת אותו מכתב האישום. מעבירה את המידע על אותה שיחת רענון להגנה, כדי שההגנה תדע שיש לה כלי בידיים, שהוא כלי שנועד לשרת את מטרת הטבע של ההגנה בתיק הזה. וממתי תובע רודף? אם תובע רודף, הוא צריך לתת על זה דין וחשבון. אז כמו שקיבלנו שוב הצצה לרדיפה פוליטית זדונית, קיבלנו הצצה להכרח הבלתי מתפשר בעיניי, לגוף ביקורת על הפרקליטות עם שיניים. כאילו היה גוף כזה שניתן לפנות אליו בזמן ניהול משפט, ולומר, עומדת תובעת על דוכן העדים בבית משפט, ואומרת לשופטים, יש לי עדים שאני לא מאמינה להם,
ואין פוצה פה ומפצפץ. זאת אומרת, אין מה לעשות עם האמירה הזאת. כל מה שאנשים שואלים, להגיש בגץ על זה, לא להגיש בגץ על זה, בגץ לא יתערב בזה. למדינה יש פה רוגטיבות מאוד מאוד גדולות בניהול משפט פלילי, גם בקביעת סדר הבאת העדים, ואני אומר רק לאזרחים ולמאזינים, שבאמת בדם ליבם מקשיבים לתוכניות שלך, אלי, ומקשיבים למיזם של כנרת בראשית, רוצים להבין ולהרגיש שתחושת הרדיפה היא לא תחושה סמית. אני אומרת כאן באמת, ואני אומרת את זה בצער, אני מכירה את ההליך הפלילי כמו את כף ידי. אני יודעת שמה שעושה הטובה זה לא פחות מעבירות אתיות חמורות בעיניי, כי החובות האתיות שלה כעורכת דין, כמייצגת את המדינה בערכאות, זה לעבור בידיים נקיות. בעוד שההגנה מחויבת רק ללקוח, הפרקליטות מחויבת לכלל אזרחי מדינת ישראל באשר הם. היא לא רודפת, היא מחויבת להגעה אמיתית לחקר האמת, ואת זה יהודית תירוש זנחה, וקיבלנו השבוע את ההיסטריה שלה באמירה הזו, שאגב זאת לקח לה זמן לומר את האמירה הזאת, הוקדמו לזה כל מיני מילים אחרות, ובסוף היא אמרה שיש עדים שהיא לא מאמינה להם. גברת טובעת, אם יש עדים שאת לא מאמינה להם, תתכבדי סוף כל סוף, ותמחקי את כתב האישום. זאת לא בושה, זאת לא תעודת עניות, להפך, זאת תפארת של פרקליטות, שיודעת לחשב מסלול מחדש. הייתם צריכים לחשב את המסלול מחדש שלכם כבר כמה פעמים. ראשית כל, אחרי ששיקרתם שיש אישור, שהיה אישור בזמן מסוים לחקור את ראש הממשלה. אחר כך, האישור הוא לא בכתב ובעל פה, שאין חיה כזאת. ולבסוף בעדות של סילבר, אנחנו מגלים של יד בן ארי, חקרה אודות נתניהו בלי אישור היועץ המשפטי לממשלה. מישהו עשה לה משהו? כלום. מישהו יעשה לה משהו? בטח ובטח שכלום. ואת זה אני אומרת אחרי שאנחנו מגלים שחומרי חקירה שלא נבדקו. ואנחנו שומעים את העדות של ניר חפץ שהוא עד מדינה, ומסתבר שהוא לא עד מדינה, כי הוא לא שותף לעבירה. כשאומר ברורות, נתניהו לא שלח אותי לדבר על טובות הנאה הרגולטוריות. ואחרי שדנה, אחרי שמתגלה מסמך של דינה זילבר, שהייתה המשנה ליועמ"ש, שכתבה למבקר המדינה שנתניהו החזיק אחרי הדרג המקצועי ללא עניין של ניגוד עניינים, אז היו צריכים לחשב מסלול מחדש, אבל אז הוא צריכה מיירה שהיא היועצת המשפטית לממשלה שמונתה על ידי גדעון סער, חברה, עם כל הכבוד חברה הטוב בעיניי, מונתה על ידו כשאין לה שום הבנה בפלילי, שום מושג, מעולם לא פעלה בתיק פלילי ועומדת בראש מערך התביעה הפלילית, ולצידה אמונה גם שרון אפק הפצר, והכל כדי שאף אחד, חס וחלילה, במרכאות סבירות וכופלות, יתערב בתיק ויורה על חישוב מסלול מחדש. וזה התיאטרון המכוער מאוד שמודגם במשפט נתניהו. ואם אתם רוצים עוד גושפנקה לדבר הזה, אפרופו בחירות, באף תעמולת בחירות לא משתמשים יותר בכתב אישום נגד נתניהו, כי כבר יודעים כן, כולם. מדהים. גם השופרות זה מדהים. בעוד שכתב האישום הוגש מלכתחילה בכוונה זדונית של רדיפה פוליטית וניסיון ליצור הפיכה, ניסיון בהצלחה, ליצור הפיכה שלטונית באמצעות הגשת כתב האישום, כי יש הרבה מאוד אנשים, לפחות ארבעה מנדטים שלא הצביעו לדוגמה למי שיש כתב אישום נגדו בעבירת שוחד, אבל אפילו השופרות של הפרקליטות לא יכולים להכשיר את תיק 4000 שנקבר קבורת חמור, זה נראה לי ברור כבר לכולם, זה ברור לעיתונאים, לא נוגעים בזה, לא שואלים על זה, כי המבוכה הגדולה שאופפת את הרדיפה הזו חוצה מפה פוליטית. והנה זה לא נמצא בתעמולת בחירות בשום צורה שהיא, וזה מלמד בעד עצמו את העובדה שגם שופרות הפרקליטות וגם אנשים מהצד האחר של מפה פוליטית מבינים שתיק השוחד אין בו דבר ואין בו ממש ואין בו חצי דבר. ואני אומרת השבוע גם תיק 1000, ואת הדברים שאני אומרת אגב זה בעדיבותך אלי שאתה יושב בחריצות הבלתי רגילה ומסכם את התיק באונליין, וגם מוציא כל פעם גם בטוויטר וגם בפייסבוק אמירות, מי שלא עוקב על כל הדיונים, אתה מצמצת את זה באמירות ציניות, שנונות, שבעצם מדגימות את הכל. אז הנה עד השבוע, יונתן חסון, אם זה עד שהטובת מאמינה לו, אז אוי לכולנו. כן, זה העד שהיא מאמינה לו, רק תבינו מה זה עד שהיא לא מאמינה לו. שכל הדברים שקשורים לרכישת שמפניות, הבאת שמפניות לבלפור, מסתבר שהוא אומר את הכל מהשערה. על יסוד מה השערה אין לו מושג. בעוד שהמסמכים שמוצגים לו, את המסמכים הוא לא זוכר, והמסמכים אומרים את הדבר הבא. במשך שנתיים, שלוש, בזמן הרלוונטי לכתב האישום, יונתן חסון הגיע שלוש פעמים לבלפור על פי מסמך של כניסות שהשבת... ארבע בסך הכל היה עוד פעם אחת. ארבע בסך הכל, סליחה, על פני שנתיים, שלוש, תבינו, כשהוא מדבר על 35 כניסות, 20 כניסות, 25 כניסות, ממציא מספרים מכאן ומכאן. עד שהשופט שחם
לפעמים גם את הדברים אני אומרת בדיבותך, שואל אותו, איך יכול להיות שאתה זוכר השערות, אבל הצפת את המסמכים ואת מה שכתוב אתה לא זוכר. והדבר החשוב שהתגלה גם אתמול, זה שהוא מדבר על סיגרים מסוימים שנרכשו עבור נתניהו, שיש לו סיגר מסוים שהוא מאשן, מסתבר שבתקופה הרלוונטית לכתב האישום, היבואן הבלעדי של הסיגריות האלה, היווה לישראל קופסה אחת בלבד. אז אתם קולטים, וזה עד שהתובעת מאמינה לו. ואני אומרת, באמת, היא אמרה עוד דבר אחד, אם תרשה לי, אלי... זה התובע במקרה הזה, אלון גילדין, כלומר התובעת הפרקליטות, אבל כן. לא, אני מדברת על המדינה תמיד ועוד, לא, אף פעם לא פרסונלית, למה כן. אני אומרת את זה תמיד ככה בפומפוזיות של התובעת המדינה, להזכיר להם שבסך הכל פקידים, פקידים שלטוניים שמדברים בשם הדבר הגדול הזה שנקרא מדינה, אז בשם המדינה אומרת כראש ואומרת, למה היא לא מביאה את חוקרי המשטרה לעדות? היא אומרת שזה לא יהיה איזון. משפט כל כך, איך אני אומר את זה בנימוס, חסר משמעות שהיא אמרה, אני רציתי להגיד אינפנטילי וכיפשי, אבל אני ממש עוצרת את עצמי. אז תבינו שאלה המילים שרציתי לומר. כשהיא לא מביאה את החוקרים, את חוקרי המשטרה לעדות, אומרת שזה יהיה לא מאוזן, לא רק שזה יהיה מאוזן, זה יהיה מוברק. מה שהיא לא רוצה לעשות, זה לפני בחירות, לגלות את החוקרים, במערומיהם המכוערים, הרודפים, הלא בודקים, הלא יורדים לחקר האמת, הביריונים, המטילים אימה על עדים, הלא מקשיבים, לא מפתחים שאלות, מסתפקים בחצאי תשובות שמתיישבות עם תזה, ואז בריינון עדות, אין פלא שעדים מסבירים את עצמם, ואז התובעת לא מאמינה להם. כך נראית פרצופה של המדינה, המדינה האדירה הזאת, על הכוח הבלתי רגיל והבלתי מרוסן של הפרקליטות, שעושה שימוש לרעה בכוח שלה, ומישהו יצטרך לתת לנו הסברים, לתת לנו איזה דין בחשבון, ובעיקר שיהיה לנו גוף, ביקורת עם שיניים, לא רק שזה לא חותר תחת כבוד מערכת המשפט באשר היא, אלא יחזק את מערכת המשפט ויחזק את אמון הציבור בה. כן, טלי, אני רציתי לדבר איתך, דיברתי איתך על מילצ'ן, על העדות של מילצ'ן כצפוי, ואני כתבתי את זה לא מעט, מילצ'ן לא רוצה להגיע לארץ, עכשיו הם הציעו איזושהי פרוצדורה רפואית, דוחים את עדותו למועד בלתי ידוע. פשוט אי שם, אולי אני אומר, בשנה הבאה. למרות שהוא היה מתוכנן להיות לקראת סוף השנה או תחילת שנה הבאה. ככה אפשר להגיד, יש פרוצדורה רפואית, ואני לא נותן, אין בעיה לבית שנשיג איזשהו פתק, אבל ככה זה עובד? אני רק אומר לכם ככה. יש חוסר איזון במערך הכוחות בהליך פלילי, בין המדינה שפותחת בהליך ומגישה כתב אישום אל מול אזרח, שהופך להיות נאשם בפלילים. הוא לא יכול לעשות כמעט שום דבר. בסופו של דבר, בית משפט צריך לעשות קאט לדחיינות. מה זאת אומרת? נגיד, מתלונן לא מגיע. לא מגיע ישיבה אחת, לא מגיע ישיבה שנייה, לא מגיע ישיבה שלישית. בסוף, בית משפט לא יאפשר דחיות נוספות. במקרה הזה, מתאפשרת הדחייה ההזויה הזו, כי יש להם, אמורים להיות להם עדים נוספים, שהם צריכים לשנות את תוכנית המשפט שלהם. ביני לביני וביני לבינך, ברור שמילצ'ן לא רוצה להגיע, ואי אפשר להביא אותו בכוח. אי אפשר לבצע צו הבאה לעד שנמצא בחוץ לארץ. זה חסר משמעות, אפשר להוציא קו הבא, אבל אי אפשר לממש אותו, בסדר? ולכן מילצ'ן לא יגיע, ובדינה הייתה צריכה לבדוק את זה, כמו שהיא בודקת עם עדים, לפני שהיא מגישה כתב אישום. אבל זאת עוד דוגמה, להגשת כתב אישום בכוונת מכוון, לא רק על דרך אי לימוד ואי בחינה של חומרי ראיות, שחתרו תחת תזת כתב האישום, ואני מדברת פה על עשרות אלפי הוואטסאפים של אילן ישוע, מילא זה, מילא לא לבדוק מסמכים שקשורים לתיק 1000 והכל, אבל לא לבדוק עמדתם של עדים להגעה לעדות בבית משפט. זה, אני אגיד לכם, זה חרפה. זה לא מתקיים בתיקים הפליליים השוטפים, כמעט ולא. בדרך כלל כשיודעים שעד לא רוצה להגיע, זה גורם לחישוב מסלול מחדש. זה עשוי להוביל בתיקים פליליים, לדוגמה, בתיקים קשים שלי, להסדרי טיעון מאוד מאוד מקלים, כי המדינה מעדיפה את ההרשעה על פני זיכוי, לדוגמה, כי זה מה שקורה כשעד לא מגיע ולא חוקרים אותו, אז המשמעות היא שזה זיכוי. אי אפשר לסמוך על שום דבר או שום מידע שקשור לעד בסוים. ופה תפתחו סוגריים. כל מה שסיפרו על מילצ'ן, לא משנה איזה עד סיפר. אגב, לא שמעתי שום דבר שמרע עם נתניהו, רק שמיטיב איתו. זה דבר הכי ששמעתי בהקשר למילצ'ן, להפך. אבל באופן עקרוני, רק ברמה המשפטית, כל מי שדיבר על מילצ'ן, או על משהו שמילצ'ן אמר, זה עדות שמיעה. העדות שמיעה לא ניתן להכשיר אותה, לא ניתן לתת לה שום משקל, אלא אם נותן האמרה, זאת אומרת, מילצ'ן עצמו מגיע לבית משפט וניתנת לצדדים ההזדמנות לחקור אותו בחקירה נגדית. כן. ומשמילצ'ן לא יגיע, אי אפשר יהיה לתת שום משקל לשום אמירה שמתייחסת אליו או לשום מעשה שמתייחס אליו כשהוא לא מגיע לדיון בבית המשפט. אז שתדע לה הפרקליטות
באדיבותך, שאנחנו רואים לה ורואים אותה, וגם אם אין לנו גוף ביקורת עם שיניים, אנחנו הציבור יודעים להעביר ביקורת, יודעים להזכיר את זה, יודעים להציב מראה, כפי חובתנו המוסרית והציבורית גם יחד. טלי גוטליב, תודה רבה. תודה רבה אלי, תודה לך על הכל. שבוע באמת, הבא תודה. אני אפגש אחרי הבחירות, אחרי תוצאות הבחירות. יאללה. צאו להצביע, זה מה שאני יכול. שיהיה בהצלחה, צאו להצביע, בדיוק. כן. תודה רבה, תודה טלי. שבת.